הברית, נאסא וסוכנות החלל הישראלית מציגות. העולם שלנו. עצרתם פעם להתבונן בשקיעה? תהיתם למה יש כל כך הרבה צבעים כשבשאר היום השמיים כחולים? זה קשור לאור. האור על פני השמש נראה לבן, אבל למעשה הוא מכיל את כל צבעי הקשת. אולי ראיתם את אור השמש נוצץ בממטרות שבחצר או במזרקה שבפארק, ופתאום מופיע קשת. המים עוזרים להפריד את אור השמש לצבעים שונים, אבל אתם לא צריכים לחכות שזה יקרה. כדי לראות את כל הצבעים האלה, קחו מנסרה. מנסרה שמעוצבת בצורה מיוחדת והאירו עליה. כשקרן האור נכנסת למנסרה, האור מעט ומתעכל. צורות שונות של אור מתעכלות בחמות שונה. כך שהאור יתפצל לכל הצבעים שלו. האור נע בקו ישר, אלא אם כן משהו עומד בדרכו ומשקף אותו כמו מראה. מעכל אותו כמו מנסרה, או מפזר אותו כמו המולקולות שבגזים שבאטמוספירה. אור השמש מגיע לאטמוספירת כדור הארץ, והוא מתפזר לכל הכיוונים בידי הגזים והחלקיקים שבאוויר. האור הכחול מתפזר יותר מהצבעים האחרים, כי הגלים הכחולים קצרים יותר וקטנים יותר. זו הסיבה שבגללה אנחנו רואים שמיים כחולים. אז למה השקיעות נראות לעתים צהובות וכתומות ואדומות? ובכן, מכיוון שכדור הארץ מסתובב, השמש נמוכה יותר בשמיים, אור השמש עובר דרך יותר אטמוספרות כדי להגיע לעיניים שלנו, ולכן לאור יש יותר זמן להתפזר. למרות שיותר אור כחול מתפזר, האורות האדומים והצהובים שנעים בגלים ארוכים יותר אינם מתפזרים באותה מידה, וכך העיניים שלנו נחשפות יותר לאורות האלה. אבל איך ייתכן שהשקיעות אינן דומות זו לזו? בואו נשוחח עם מישהי מנאסא שחוקרת שקיעות, ומה הצבעים האלה יכולים ללמד אותנו על האטמוספירה שלנו. כשהשמש שוקעת, האטמוספירה קולטת אורכי גלים מסוימים, וגם מפזרת חלק מהגלים האלה. אז אפשר ללמוד מהקליטה ומהפיזור כמה גזים מסוימים, או תרסיסים, או אבקש, מפני כשהיא שוקעת, עוקבים אחריה דרך החלק הדק של האטמוספירה, ועד לחלק העווה של האטמוספירה, שבו כולנו חיים ונושמים. וכך למעשה, אפשר לראות דיוקן יפהפה של תרסיסים וגזים, אדמיים ואוזון, כך שאפשר לומר איכן באטמוספירה יש ריכוז רב שלהם, איכן הם נמצאים בכמות גדולה. נתג"ס הם ראשי התיבות של ניסוי תרסיסים וגזים בסטרטוספירה. הוא מודד אוזון, תרסיסים וחלקיקים אחרים וגזים באטמוספירה. מכשיר הנתג"ס משתמש בחישוביו בשמש או בירח כמקור אור. הוא בודק את כל החלקיקים שנמצאים בינו לבין מקור האור. אז כשהנתג"ס מסתכל על השמש או על הירח כעל מקור אור, כמו שאתם תסתכלו על זריחת השמש או על שקיעת השמש או על זריחת הירח או על שקיעת הירח, אנחנו נראה את האורות, אבל הנתג"ס יראה בסטרטוספירה פערים, ובהם החלקיקים חוסמים את האור, כך הוא ידע מה יש שם ובאיזו כמות. כאן בכדור הארץ יש רק זריחה אחת ושקיעה אחת בכל יום. כך שאפשר לבצע את המדידות האלה פעמיים ביום במכשיר בכדור הארץ. אבל חלק גדול מהמדע פירושו לבצע מדידות חוזרות רבות, ולעשות את המדידות האלה לאורך זמן. אז איך אנשי נאסא מתכוונים לבצע מדידות רבות? התשובה נמצאת למעלה, בתחנת החלל הבינלאומית. המסלול של ה-ISS אורך 90 ומשהו דקות, אז מקיפים את כדור הארץ פעמים רבות ביום אחד. אז אפשר לבדוק זריחות ושקיעות רבות ביום אחד, מכיוון שרואים את השמש בכל הקפה. אז רואים את השמש זורחת בצד אחד, ורואים את השמש שוקעת בכל פעם שמקיפים את כדור הארץ. ה-ISS היא אמצעי אידיאלי לנתג"ס, כי אפשר לראות חלק ניכר מכדור הארץ. אם כך, מקו המשווה צפונה ודרומה, אפשר לראות כמעט את כל כדור הארץ, בזמן שמקיפים אותו במקום לראות רק נקודה אחת. אנחנו רוצים לבצע את המשימה של הנתג"ס, כי אנחנו רוצים ללמוד עוד על האוויר שאנחנו נושמים, ולהיות מסוגלים לטפל טוב יותר באטמוספירה שלנו ובכדור הארץ. המשימה הזאת נמשכת זמן רב, ואנחנו מקבלים נתונים רבים שמאפשרים לנו בכדור הארץ להבין טוב יותר את התמונה השלמה. זאת חתיכה אחת מהתצרף להבנת האטמוספירה שלנו. אז עכשיו אתם יודעים למה השקיעות יכולות להיות צבעוניות כל כך? ואיך משתמשים בנאסא בנתג"ס 3 בתחנת החלל הבינלאומית כדי לעזור לנו להבין טוב יותר את העולם שלנו.